שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על חומצת אמינואיסטידין. ספר לנו מעט אודותיה. גופנו מסוגל להמיר את חומצת האמינואיסטידין בעת הצורך לחומצה גלוטמית וביוטין, שזה ויטמין B בעצם. איסטידין אינה חומצת אמינו חיונית למחצה, משום שמבוגרים מסוגלים לייצרה בכמות מספקת, אך ילדים ותינוקות אינם מסוגלים לייצרה בכמות מספקת. חומצת האמינואיסטידין היא מקדמת להיסטמין. ופעילות ההיסטמין גורמת להרחבת כלי דם, לכיבוד השריר החלק, הנוצר כתוצאה מתגובה של תאי מערכת החיסון ותגובה אלרגית. כלומר, אנשים שיש להם אלרגיה, למשל כמו אסמה, או אסמה פעילה, או מחלה אחרת אלרגית פעילה, אז מתן של היסטידין יכול להחריף את המצב לעתים. יש לציין שחומצת האמינואיסטידין חשובה ליצירת תאי דם לבנים ואדומים, כלומר, גם מסייעת למנוע את אנמיה וגם מסייעת לכיבוד מערכת החיסון. היא מהווה מקור להיסטמין, כפי שציינתי, וזאת בנוכחות מספקת של ויטמין B3 ו-B6. כך היא משפרת את גם כן יצירת חומצת הקיבה, ואז למי שיש בעיות בעיכול, או עיכול קשה, או עיכול חסר, כתוצאה מחומציות נמוכה בקיבה, וגם כך יקלוט פחות מינרלים, כגון ברזל, מגנזיום ואבץ, אז ההיסטידין יכולה לסייע לתהליך הנעל עקב יצירת חומצת קיבה בצורה תקינה. קונטרה-אינדיקציות עם חומצת האמינואיסטידין, אז זה בעיקר מחלה שנקראת סכיזופרניה, שמלווה ברמות היסטמין גבוהות, היות והיא מקדמת להיסטמין. הקדמה של זמן הווסת במינון של 4 גרם ומעלה עשויה להתרחש, שפיכה מוקדמת בגברים כאמור, מקושרת עם רמות היסטמין גבוהות בדם. יש לציין שלא דופו תופעות לוואי עם השימוש בהיסטידין, אך אנשים שלוקים במחלות כליות או כבד צריכים לצרוך כמויות נמוכות יותר או לא גבוהות של היסטידין, ואם הם רוצים הם צריכים להתייעץ באיש מקצוע, ברופא. מנות גדולות של היסטידין יכולות לגרום לשפיכה מוקדמת לעתים, להפחית את רמת האבץ, את רמת המינרל אבץ בגוף, ואולי גם לעורר תגובה אלרגית, כמו שציינתי, כגון אסתמה בעקבות עלייה ברמות ההיסטמין. אילו שימושים רפואיים יש להיסטידין? שימושים רפואיים לחומצת האמינואיסטידין, אז זה בעיקר למצבים של אלרגיות במצבים מסוימים, דלקות פרקים, כיבים עיכוליים, כלומר כל מיני בעיות עיכול, קטרקט, ירוד בעין, בעיה של החירות העדשה, טרשת נפוצה, מולטיבל סקלרוזיס מה שנקרא, הפרעות שמיעה שעל רקע עצבי, על רקע נוירולוגי של חיזוק, עקב חיזוק המיאלין, היא מאזנת מצבים של יתר לחץ דם, עוזרת להגן מפני קרינה, מסייעת לניקוי מתכות כבדות ורעילות, ולעיתים גם בשיפור תפקוד המיני היא מסייעת. מקורות במזון לחומצת האמינואיסטידין הם בעיקר מעולם החי, כגון ביצים, בשרים, קטניות, נבט חיטה ומקור טוב וגם שימרי בירה. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.